אחד מהפיצ'רים והיתרונות ברוביקון זה הכפתור לניתוק מוט מייצב. אותו מוט שמגביל את התנועה של הרכב וגם מגביל אותנו בשטח. ברוביקון בנו כפתור, לחיצה עליו מנתקת את המוט המייצב ומדליקה לנו מנורה סווי בר, מנורת הזרה צהובה שאומרת שהמוט שלי מנותק יחד עם הנעילות, ואפילו נראה מעולה פה. רואים נעילה קדימה ואחורה, שני מנעולים, רואים סווי בר, רואים למטה שאני משולב בלואו, מערכת לבלימה אוטונומית שיש בה רוביקון מנוטרלת בלואו, ומערכת בקרת יציבות גם כן נמצאת באוף, זה בלואו. אם אני יוצא מלואו אתם תראו שכל המערכות הכל יתנתק.